והיום פתחו נגדך תיק הוצאה לפועל ואתה לא חייב כלום. שתדעו שחברות ביטוח ורשויות ציבוריות להיטים ממהרות לפתוח תיקי הוצאה לפועל מבלי לבדוק ולברר אם אכן שולם כבר החוב. ואו, קיבלתם משליח משפטי פסק דין נגדכם בהוצאה לפועל והחוב המבוקש כבר שולם מזמן, פעלו לפי הסדר הבא. 1. בדקו בוודאות שאכן שילמתם ומיצו את קבלת תשלום החוב. 2. שלחו את האישור ששילמתם למשרד עורכי הדין המטפל בתביעה. ייתכן והם יבינו את הטעות ויתנו הוראה לסגירת התיק. כמובן יש לוודא שהם קיבלו את האישור. והדבר השלישי, עורכי דין, אם עורכי הדין מתעלמים ולא עונים, אל תבזבזו זמן יקר, תגישו בקשה דחופה להתנגדות לביצוע פסק דין בהוצאה לפועל, רצוי על ידי עורך דין מומחה.